צהריים טובים, אתם מצטרפים אלינו היום בעימות מיוחד כאן בחדשות 2 באינטרנט, בו אנחנו מארחים 4 בני נוער שמצביעים לראשונה בבחירות הקרובות לכנסת. אני תומכת בבחירות הקרובות בציפי לבני. נראה לי אצביע למפלגת העבודה. ככל הנראה אצביע לקדימה. ואנחנו כבר מתחילים. התוכנית הכלכלית למשל היא רק כדי לכסות תחת. מנהיג לא צריך להיות סימפטי או מעלות. איזה יכולות של מנהיג יש לו? הוא אדם היה רמטכ"ל. איזה יכולות יש לה שמתאימות לתפקיד הזה, כי לפי מה שאני ראיתי, אין לה שום יכולות. אפילו להעלות לשידור ברדיו כמוסר יפינה מסוגלת. מדברים על ציפי לבני בתור חסרת ניסיון, אור אומר חסרת יכולות. ציפי לבני, אני רואה אותה בתור ראש ממשלה טובה לישראל, דווקא בגלל שאולי דווקא בגלל שאין הניסיון שיהיה פה שינוי. זאת למעשה הממשלה הראשונה שהצליחה לתת כספים לניצולי השואה, ואני יכולה למנות עוד יתרונות רבים. אני רוצה מאוד להודות לכם, לכל מי שהיה איתנו היום כאן בעימות, ועד כאן, בחדשות 2 באינטרנט.